שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת. אז התוועדות הזאת זו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי חוץ מזה שזה התוועדות של סבבית פרסות בו. שכמו שאמרנו בהתוועדות הקודמות, שכמובן כל מי שרוצה לרשום את זה, שחסן לפעמון ועשב ויכנס וירשם. אז בהתוועדות הקודמות אמרנו אמרנו שיש פעמים שהיוצרת זה מתחבר עם פרנסת בו ויש פעמים כאלו שזה מתחבר עם פרנסת בשלח. אבל לטובות זה מתחבר גם עם בו וגם עם בשלח. למה? כי ביום ראשון של פרשת בשלח זה יוצא היום שהרבי קיבל על עצמו את את הנשיאות הזה בי"ד שבט. ובעצם שזכינו שיש לנו בעצם את הרבי. עד עכשיו נלמד עוד קטע כמובן מהמיימר הראשון של הרבי. המיימר הראשון שהרבי אמר אותו קטע מאתמול נעשה. והנה, זה טובים מכל אחד ואחד מאיתנו. הדור השביעי. למה? כי כל השביעים, הם חביבים. למה? דעים להיות שזה שאנחנו בדור השביעי. הוא לא על פי הבחירה שלנו. ולא על ידי העבודה שלנו. ובכמה עניינים אפשר שלא כפי הרצון שלנו.
אבל מכל מקום, הנה כל עצבנו חביבים, שנמצאים אנחנו בעקבותא דמשיחא, בעקביים של כל הדורות. בצלום של העקביים, והעבודה וכאן בעצם הרבי מבין את כל עבודת השליחות שחבדים בכל העולם. ובוודאי לגמור המשוך את השכינה ולא רק את השכינה, כי מי קרא את השכינה בתחתונים דווקא. עכשיו נחזור אחורה לאחד התנאים. והנה כשניהם שיצאתו למטה מן הדת, שנקרא בשם שטות דקליפה. הנה כמו כן ישנו הטיה למעלה מן הדת, והוא שטות דקליפה. והנה נודעין אמרו עדל, אמרו עליו על רבי יהודה בר אלי, הוא היה רוקד עם העדשים בחתונות. ואמרו עליו מנסוגה. ועד אחר כך הם מבינו שאולי מנסוגה. אותו דבר אנחנו. הדור הזה הרבי אומר שאמנם הדור הזה הוא דור חלש, ולא רק הרבי אומר, זה גם כתוב בגמרא שהדור האחרון יהיה דור חלש. אמנם הדור הזה הוא חלש, עבד את כל הכוחות להתגבר על כל המכשולים, אנחנו מקבלים בעצם מכל הדורות הקודמים, אנחנו מקבלים כוח בעצם להתגבר על כל המכשולים. ועל הדרך
וזה נקרא תוצד הקדושה. זה אומר שצריך להיות מסוגל. אבל מסוגל על דברים טובים. ובאות וב של החלק הזה, ובאות וב של המיימר הראשון של הרבי, אז הרבי מספר סיפורים מכל אחד מהרבים של חב"ד. הסיפור הראשון זה עם הבעל שם, זה עם האדמו"ר הזקן. והנה בעצם המיימר הוא מבאר, אמור להיות כיכר שכינה בתחתונים, הנה נעיקר הגדול מזה, היה בבית המקדש. הנה זה אותם שהמשכון היה משהו שקיים דווקא. למה? מפני שהכוון הוא להפוך את השטות ללא מדי. ודם כך פון נפש הבעמית לשטות דוקדושה. וכמאמר הזל, אני לשטות לשבא, אבוי דוד שלמעלה מיטב ודעת. כמו שאמרנו מקודם, מאחד התנאים שהיה לוקח את העדשים והיה עושה מזה כל מיני פעלולים בחתונות. והנה כל העניינים שטבע מאיתנו קופות קדושות מאיר וחמי אדמו"ר וגם הרבי. כמו כן שאר אנשים עם כמונות לבעצמם ולדרך ולדבר שרצה לה לפסוק מגיד וערב ליעקב, חוקב ומתפטב לישראל. ומה שעושה, אז אמר לישראל לעשות ולשמור. וכן מה שמצווה לישראל הוא עושה. והדרך זה הוא בורת נשיאים, שמה שטוב מה מקושורים והשיוכים אליהם, הנה הם בעצמם כמו בשוכן. אמר שגידו לנו שכמו זה,
עכשיו הוא מספר לכל אחד ואחד מהערבים. אם האדמו"ר הזקן שהפסיק בתפילת לבי יום כיפור בזמן הכי קדוש בשנה, אז בעל התניא הפסיק קצת מהתפילת שלו והלך לדעת מרק ליולדת. זה הסיפור הראשון. אחר כך הסיפור השני, זה עם עמית לרבי, עם הרבי המשי. למה אדמו"ר הזקן הלך ובישל באמצע יום כיפור ליולדת? מפני שלא היו אנשים שם בבית. זה הסיפור הראשון. הסיפור השני זה מאדמו"ר המשי. איך שנכנס אליו אחד לרחידות ראשונים, על כל מיני דברים. וגילה אדמו"ר המשי את הזרוע שלו, ואמר לו, הלא תראה שהיא הוא השיל את התרבות שלו ואמר לו, הנה, אתה רואה את כל הפסעים האלו ליד שלי, זה מהחטאות נעורים שלך. והסיפורה אשר מובן אפלת ורוממות מעלת תקופות קדושות אדמו"ר המשי בכלל ובפרט מאלה ששייכים לעניינים כאלו. ומכל מקום היה התקשרות מהם כל כך. עד שמצד העניינים שלהם שהיו לא כמו שצריך להיות, עד שפעל אליו כל דין ששבועות ביותר, עד שהיו לו פצעים על האור. מקוות קדושות אדמו"ר עצם הצדק, איך שהלך קודם התפילה ללוות גמ"ח להתפנסות שהיה נוגע לו בפרנס. עכשיו עם הסמך צדק. פעם אחת הסמך צדק הוא כל יום היה מדבר עם הסבא שלו. עם האדמו"ר הזקן. כמובן, אחרי שהאדמו"ר הזקן הסתלק, אז הוא כל יום היה מדבר איתו. ופעם אחת הגיע אליו מישהו וביקש כסף להלוואה.
ואז אם הצדיק אמר לו, הוא לא רוצה ללוות לו. וזה היה לפני אצלה. הוא שם לב שסבא שלו לא בא אליו. אז הוא חשב שזה בטוח בגלל ההלוואה. אז הוא הלך להלוות. הוא הלך לשוק וחיפש את אותו אחד. ואז הוא מצא אותו והלווה לו. ואז אחר כך סבא שלו דיבר איתו. זה סיפור על עצמך צדיק. אחר כך הסיפור השלישי עם הרבי המהר"ל בפריז. ואז הוא ראה אברך שפעם היה דתי ובלשון כל העולם אז הוא נהיה חילוני. כמובן שהרבי אמר לא להגיד חילוני, אלא לא שומר תורה, לא שומר תורה ומצוות בזמן הזה, לעת עתה. אז הוא ראה אותו. והוא אמר לו, אברך אברכי, עלי נשך אני, הוא מטמטם לך את המוח ואת הלב. תוכלו ליהדות שלך. ואחר כך הוא הגיע לרבי הרב. לרבי המהר"ל ושאל אותו על התיקון ואז הביא לבד והוא חזר בשבילה. והסיפור הרביעי זה עם הרבי הרס"ב. הסיפור הרביעי זה עם הרבי המהר"ל. הסיפור עם הרבי המהר"ל זה הסיפור השלישי. הסיפור הרביעי זה עם הרבי הרס"ב. שפעם אחת גזרו גזרה חדשה והוא היה צריך ללכת למון כבר. והרזה, אח של הרבי הרס"ב אמר לו, הזמן שלך הוא יקר, ואתה לא יודע לחפש.
ואתה לא מכיר את השפה, והרדור היה מלמד בין שפות. וגם אתה צריך לחפש היכרות, ולכן אני אינסה. אבל הרבי הסבולנקים, והוא נעשה בעצמו, ובסוף הצליח לבטל את הגזרה הזאת. ויש גם כן כמה סיפורים על הרבי הקודם. וגם על הרבי יש אלפי סיפורים. אלפי... עם לא מאות סיפורים. ואם כבר הזכרנו את כל הסיפורים על כל הרבים, אז גם על הרבי. זה היה כמה שנים אחרי השואה הסיפור הזה. אז היה בכפר נידח, היה טבח יהודי, וזה גם כן היה לפני פסח. והטבח הזה, הוא איבד את כל המשפחה שלו בסירה. ואז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא נותן לי איזשהו סימן להמשיך ביהדות שלי, אז אני יום ראשון הולך לכומר ואומר לו שאני מתנצר. טוב. וזה כמובן, כמו שאמרנו, היה לפני פסח. וכל שנה אז הרבי הוא היה שגם כן חלוקת מצות בערב פסח. לפלוח ולכל מיני חסדים. טוב, וכמובן שגם הרבה הגיעו, והרבי אמר לאחד החסדים, אתה תלך לכפר הזה, ומתי שתמצא את אותו יהודי, אז תביא לו את המצות. טוב. הוא הלך לאותו כפר וחיפש עד שהוא מצא אותו. ואז מתי שהוא מצא אותו,
אז זה כבר היה לי יום ראשון בערב. אותו טבח, הוא אמר, טוב, כנראה שאני הולך לכומר, ופתאום דפיקות בדלת. הוא כמובן פותח, ומה הוא רואה? חבדניק. עם זקן, עם כובע, עם הכל. ונותן לו את המסות האלו ואומר לו כך, הרבי מלובבין, הוא דאג לך. אז הוא הביא גם לך סממן כדי שתמשיך ביהדות שלך. וחוץ מזה, יש המון סיפורים על הרבי, חושב על כולם ודואג לכולם. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת שלנו, התוועדות ערב סבין, ערב יוד שבט, בתקווה גדולה שלא זוכנב אפילו בערב סבין. ודרך אגב, יש מחלוקת בגמרא עם המשיח, הוא כן בערב סבת או לא בא. אז הלוואי שהמשיח הוא כן יהיה בערב סבת. ונזכה כולנו ביחד לתבד עם הרבי בעיר הקודש, שזה בירושלים ובהר הקודש, שזה בהר הבית, ובבית המקדש השלישי. ותכף הוא מיד מאמין לחיים, לחיים ולברוכים.